אני נולדתי ברוסיה בשנת תרפ"ה ג' ניסן. אבי עלה לארץ בערך אחרי שנה, והוא מחסידי לבביץ', ועלה בכוונה שיוכל לחנך את הילדים בדרך התורה והמצוות, שהיה קשה, כמעט אי אפשרי בשנים ההם ברוסיה. הוא התקבל בחברון כמנקר ומשגיח על בית השחיטה. במשך השנים היה מתקשר עם הרבי, כותב לו כל מיני מכתבים מה נעשה בחברון, והוא הייתה רוח החיה בין חסידי חברון. הרבי אמר לו שילמוד, שיאמר מאמרי חסידות בישיבה. ישנה ישיבה גדולה, כנסת ישראל, זו ישיבת סלבודקה, בכל שבת, כפי שכותב במכתב לרבי שיש לי את העתקות, הוא היה חוזר בכל שבת, והיו הרבה מאוד שומעים, ואחר כך מדברים אודות, מתווכחים ומדברים. כשהרבי רייץ בא לארץ בשני למנחם אוב תרפ"ס, אבא שלי ז"ל, השם ייקום דמו, לא זז ממנו. רק כשהייתה לו אפשרות היה תמיד עם הרבי, והולך לכל מקום שהרבי היה בא. לפני שאבי יצא מרוסיה, הוא רצה לצאת לחנך את הילדים, אבל בשום אופן לא רצה לצאת אלא אם הרבי יבטיח לו שעוד יתראה איתו. והרבי הבטיח לו. במכתב שאני מוצא ממנו, העתקה ממכתב, אחרי 2 שנים האבא כותב לרבי שהוא הבטיח לו להתראות עם הרבי, אבל הוא רוצה לבוא לרבי. הרבי היה כבר אז בפולניה, אבל דבר אחד, חסר כסף, אבל זו לא תהיה מניעה, וגם השאלה אם המשרה מתיה, אם הוא יעזוב, ומבקש ברכה מהרבי ורישיון לבוא. לא קיבל תשובה על זו. כשהרבי בא כאן בשנת תרפ"ס, האבא ראה כבר את הרבי, ואיפה שהרבי היה נכנס איתו, וגם בחברון כשהרבי היה, האבא שלי היה הולך תמיד עם הרבי. הרבי כידוע נכנס למערת המכפלה ברשות המופתי של חברון. הוא נכנס יחד עם הרש"ג, זה רבי גורריה, הבעל של ביתו הבכירה. נכנס מצד אחד, יצא מצד שני של הבניין, והתקבלה טלגרמה מהמופתי אל-חוסייני לא להכניס אותה, אבל הוא כבר יצא. והרבי נתן הרבה מאוד צדקה, אם אפשר לקרוא לזה צדקה. כל ערבי שפשט יד נתן לו באופן בלי חשבון. אחר כך הוא נכנס לאחד הבניינים שאחר כך הביא את הפצועים לשם והסתכל בכל פינה ופינה. לא ידעו מדוע. כשהרבי חזר לירושלים, אבי גם כן היה איתו. כל זמן היה בא כאן לקח רק למנקרות, להשגיח על השחיטה, וחוזר תכף לרבי. בפעם האחרונה שהיה אצל הרבי בירך אותו גם כן להתראות, וזה היה בט' זין אב, ביום חמישי, ביום האחרון שהרבי היה בארץ בירושלים. אבי נכנס אחר כך לתוך חדר הרבי להוציא ספר משם. מדוע הוא נכנס בדיוק, מדוע היה צריך לו ספר, אינני יודע, אבל הוא לא קיבל את הברכה להתראות עם הרבי עוד הפעם. כשיצא כבר היה מאוחר, לא יכול להיכנס, וזה הוא דאג הרבה מאוד שלא קיבל עוד הפעם את הברכה. ביום שישי הוא חזר לחברון. דבר אחד, הוא היה צריך להגן על המשפחה, היה כבר שמועות ומאורעות. ודבר שני, הוא היה צריך לנקר בשר כאן, אחרת לא היה בשר לשבת לחברון. וביום שבת בבוקר, כידוע, כולם התחילו הפרעות,
וכולנו נסגרנו בבית. הייתה קבוצה גדולה של אנשים שגם כן התחבאה אצלנו בבית, והערבים התחילו מטר אבנים, זה שאני זוכר, היו דרך החלונות. אבא עמד על יד הדלת, שהם ניסו לפרוץ אותה, לא יכלו לפרוץ אותה, עד שהתחילו לחתוך את הפנדלס מהדלת עם סכינים. הרבי ניסה לעצור את הסכינים, חתכו את הידיים, אבל זה לקח זמן רב מאוד. במשך הזמן הזה השכנים, האנשים שהיו אצלנו, הצליחו לצאת לחצר וקפצו קומה אחת למטה בתוך החצר של הערבי, שהיה בעל הבית של הבניין הזה. הבעל הבית, כפי שאני זוכר שסיפרו, היו 14 אנשים, אבל אי אפשר לסמור ב100%, אני רואה רשימות שהיו פחות. וכשקפצו למטה התחילו לספוק על הדלת של הערבי, בעל הבית, הוא לא רצה להכניס אותם, היה מפחד, אבל הערבייה רחמה עליהם מפני שהייתה אישה הרה גם כן שם. הכניסה אותם לתוך הבית, נולדה בת בתוך הבית בזמן הזה, ותודה לאל, כולם ניצלו. אבי נהרג, אמי ניסתה להגן עליו בפני הערבים האלו, מה שאישה יכולה להגן, והיא נפצעה עם סכין. אחותי הבכירה הייתה בשנה וחצי גדולה ממני, בת 6, גם כן נפצעה עם גרזן בראש. אני ואחותי הצעירה רצנו תחת המיטה עם הצעקה, רוצו תחת המיטה, התחבאו, וכך ניצלנו. בבית הם עשו חורבן היום, זה שאני זוכר גם כן. אמרת שהם פגעו באמא שלך פעמיים. ואחר כך אמא, כפי שכתבה, אחרי שנהיה שקט בבית, היא קמה על ארבע, התחילה ללכת לכיוון שאבא היה שוכב, היה פצוע, זה שקראו לזה פצוע עוד, לראות מה איתו. אבל בדיוק הערבי נכנס, ראה אותה פוסעת, תקע עוד סכין בה, וזה הכל. איך אחותך נפצע? אחותי ניסה או להגן על אבא או למשוך את הערבי מאבא. אז הערבי אחד נטל להם גרזן בראש, ויש לו את הסימן עד היום.